לכי לסבא, תגידי לו שאת רוצה לאכול גם. רוצה להגיד לך שהדגים שלך טעימים מאוד. תודה. גפילטע פיש. זה רק לכבוד שבת מצליח. אם אתה אוכל את זה באמצע השבוע, אין לזה אותו טעם. זה לא אומרים שיש תבלין שקוראים לו שבת. כן. שהוא נותן את ה... טעם הטוב במאכלים של שבת. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. נשים לא שרות זמירות יחד עם גברים, כי נשים לא שרות ליד גברים. גם אם זה... כבר לא מקובל, אולי ליד הבעל מותר, לא ביררתי בדיוק. כל אישה. אבל כל אישה בערווה, אבל כבר יש פה גם גיסים, וכתוב כל באישה ערווה, הכוונה לשירה. זמירות שבת שרים בדרך כלל הבעלים. שירה מעוררת. עכשיו, זה מאז שחרב בית המקדש, עד שיקום בית המקדש השלישי, נשים לא צריכות לשיר. כי מעוררת רגש. כן. מה רע ברגש? אין שום רע ברגש בין בעל אשתו. להפך, תורה מעודדת. הבעל מכבד את האישה? מצווה לכבד אותה יותר מגופו. יותר מגופו. אז יורו בגויים, יגדיל אדוני לעשות עם אלה, יגדיל אדוני לעשות עם אלה. גרוש, כן. פלוס שלושה, שגרושתי מגדלת. כן, דודי, אני אתאר למאזינים, הוא בחור עם חזות חרדית, כיפה שחורה, כתיפה, זקן, עם פאות. ועולה עליו לפעמים, לא לפעמים, כובע. כובע וחליפה. ושטריימל. מה היית רוצה למצוא? המאזינים שומעים אותך והמיקרופון לרשותך. קשה לי להגדיר בכללי, יותר קל לי להגיד לי מה אני לא רוצה, אבל אז תגיד גם מה זה אתה נשמע לא רוצה. קצת חצוף. אבל זכותך, אני, לכן אתה כאן. אני בחור די דומיננטי, והייתי רוצה או אחת יותר דומיננטית, שאני כאילו, שתגיד לי, ארצה, אין לי בעיה, אם היא באמת יותר חזקה, אז אני אעשה ארצה. כן. או בחורה יותר שקיטה ממני, כי ראש בראש, חיובי וחיובי, זה יהיה קצת. זאת אומרת, אתה אומר עוד דרגה מעל או... או פחות. או פחות. אנחנו נשמח מאוד לקבל כאן הצעות עבור דודי, ויש לנו עוד זמן לשיחת טלפון. הלו. כן, שלום וברכה. אני כבר 3 שנים גרוש, ואני מחפש שידוק. מהיום שהילד נולד אתה חושב כבר איפה תחתן אותו, איך, מתי, איך יודעים מי אתה? מתחילים בירורים, מערכת מאוד מסועפת, כמו בשבת. אם אני נכנסת לשידוך, אני יודעת מה קרה עם הבחור הזה מיום היוולדו ועד הלום. ולא הבת שלי תעשה את זה, אני אעשה את זה. והשידוך הוא למעשה לא רק שאנחנו מראים שהוא משמיים, אנחנו ניגשים אליו באופן מאוד כבד. כמו שאתה ניגש לאיזו עסקה, שאתה בודק אותה מכל הכיוונים. כן, דקה, שמחה. רק רגע. שמחה, זה בקשר לשידוך. כן. בקשר לשידוך, דקה. כן, אז מה מדובר? רגע, סורי, תצאי רגע. כן. כהן מחיפה, את שמעת מפעם את השם? כן, אני יודעת מזה.